מספרות מה עובר עליך, אם עצובים קשים או יפים חייך, אור החיים הולך בעקבותיך, תגשים כל משאלותיך. עיניך מספרות אם אתה אוהב, אם יש בלבך מין צער עוקב, עם החיים קשה להתמודד, אל תנסה להסתיר האמת. נוסעים לאוהל של גלעד שליט, יום לפני שהם מקפלים אותו. הולכים לתפוס שם את הדגל של רן קידר. ננסה לחמם להם קצת הלב, וכולנו מקווים לשחרור שלו במהרה במהרה בימינו בימינו. לפני חודשיים וחצי האלו, כמעט בכל משחק הדגל של גלעד שליט נתלה, יחד עם דגל נוסף שאני משנה אותו כל שבוע למספר הימים שגלעד שליט נמצא בשבי. והיום, בגלל שזה איזשהו יום מיוחד, זה יום ה-999, יום לפני יום ה-1000. זה איכשהו כמה עצוב לומר שאני חגגתי את גיל 23, ב-25/6 נחטף גלעד שליט. 3 שנים כמעט יושב בן אדם בעזה, במקום חשוך שאף אחד לא יודע מה קורה איתו, ואנחנו, המטרה שלנו היא להשאיר אותו בתודעה הציבורית, להשאיר אותו במקום שכל הארץ תדע שאף אחד לא שכח אותו, והמטרה שלנו להחזיר אותו. הגענו לאוהל מחאה. הגענו לאוהל מחאה אחרי נסיעה של שעה בערך. האוהל מחאה, אם אתה רואה, הוא מהצד השני שלך. אבא של גלעד שליט והמשפחה שלו. שמנו את הדגל כרגע לכמה דקות, רק שאנשים יראו את העוצמה של הדגל, שאני זכיתי לראות אותה כבר מהדקה הראשונה שהצבע הגיע לבד. ונקווה גם שאבא של גלעד יגיע, יראה כמה אנשים אוהבים את הילד שלו וכמה אנשים רוצים שהוא יחזור. הולך אני כעת במשעול ההווה, כילד ההולך לו לאיבוד, כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה, להמשיך איתך את המסע. משרים אותו מכל צד על הכיסאות, ואתה רושמים דגל כזה קטן עם מספר. לא, אבל אנחנו מחזיקים כזה גדול. כזה גדול מכל צד אנחנו עושים לה, ואני קושר את זה עם חבלים לכיסא עצמו. אתם מותחים את זה כמו דגל ענק על הכיסאות. על היציע, זה תופס מקומות? לא, יציע ריק. זה מדהים. הרים ראשי, אשא עיניי אל ההרים במרחקים, וקולי יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא מאין יבוא 20